קפה ולרגל וצבב המדגן כאשר הפועל פתח תקווה עולה לאתמול של 2-1. אנחנו מצויים 12 דקות בפתיחת המחצית השנייה. כובשת השער מספר 16 איתי הראל. שיט ביתר טוברוק משווה ל-2-2. כובש את השער מספר 26 ירין אבוחצירה. Oh!
הדרגה נמשכת, אנחנו 21 דקות בפתיחת המחצית השנייה, הפועל פתח תקווה 3 ביתר טוברוק 2, כובש את השער מספר 11 רפאל ליפטמן. מבקש לא לעשן בשטח האצטדיון. אני חוזר, לא לעשן בשטח האצטדיון. תודה. ¡Vamos! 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 ¡Vamos!
המשחק פה פתח תקווה. חפולה לגמר גביע המדינה. הגורי תל אביב ג' לאחר ניצחון 3-2 על ביתר טוברוק. המשחק הבא יפגיש את היריבה מהעיר מכבי פתח תקווה. היא תפגוש את הפועל רעננה.
מתאימים לו אחרי כמה שנים מזוודה אחת לדירת שני חדרים ביפו על הגן שלה בית משוגעים לבית משוגעים